מה זה צבא? עשיתי מכינה, גבעת חביבה משם לבתים, אחר כך לומדת עם ענת החגים. יצאתי הביתה לחופש ארוך, חזרתי מוצץ, אוכל וברוך. קמתי בבוקר מדס, רצתי הרבה וזה קצת נעימץ. התנדבתי מלא שחבל על הזמן. הקים, רווחה, הכרתי משפחה. טיילתי במדבר, ישנתי בשטח בתוך הסקה, אז כל הלילה שמירות עם אחת הבנות עד הבוקר, ואז כל היום היינו ערות. אור זה מבשל בתוך פחית זה לא קל, אבל וואלה, אני לא רציתי. אמרתי לו שטח ולא נעליים, אני את שלי. עשיתי, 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 עשיתי. מה זה למדתי? העברתי שיעור. קסים, הדרכות בלבן גם סיור, במתנס הרמתי פרויקט די חשוב. אבל אז הלכתי ללמוד לעצמי, זוגיות, מגדר, מנהיגות, פרקליטות. פעם בחודש מפגש רצאי, אחר כך הרמתי את פרויקט הנגמר. נשאר רק ללמוד על היוש. עשיתי עתירה בשומרות, בדרך, ימין ושמאל מזמי. למדתי מפה לשם, משם לפה, תראו אותי כבר הגעתי לסוף, אני את שלי. עשיתי, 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 עשיתי. עכשיו רק רוצה ללכת לישון, להניח את הראש, לחלום בגדול, לצאת, לשתות, לבלות במסיבות, רוצה לעשות חיים. אבל רוצה לעשות חושבים, לשמור על המדינה בזמן שכולם ישנים, לצאת לפיקוד, לצאת לקצונה, לעשות מה שחיילת צריכה לעשות. עשיתי, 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 עשיתי.